היי, שלום חברים, מה שלומכם? מחילה שאני מדבר מאוטו כי אין לי זמן אחר. וברוך השם שכך. רציתי להזהיר אתכם. אנחנו בתקופה לא פשוטה, זה אנחנו כבר הבנו. עברנו זריקות, עוברים עכשיו, לא עברנו זריקות, כן, עדיין עוברים זריקות, עוברים ריסוסים, עוברים מים מסריחים בברזים, בכימיקלים. בקיצור, קורה משהו. אז פה כדאי להזכיר סיפורו של רבי נחמן, תבואה משגעת, כמו חלב של פרה משוגעת. אז סיפור הוא ככה. היה פעם מלך, והיה לו שני למלך, זאת אומרת סגן מלך, חבר שלו, שהוא היה מדבר איתו על הכל. והוא השני למלך היה נתן לו עצות בהכל. ואז הם ראו יום אחד שאנשים למטה, הם ישבו למעלה במגדל, הם ראו למטה אנשים מתקוטטים, מתנהגים כמו חיות, זה צוחק, זה בוכה, יאללה, משוגעים. התחילו לבדוק וגילו שכל מי שאוכל מתבואה של אותה השנה, שגדלה באותה השנה, שהם נמצאים בה, כל אחד שאוכל מהתבואה הזאת משתגע. והם התחילו לפחד שגם הם השתגעו. ואז מה עשו? חשבו, ראו שהמצב לא משתנה, אך מחמיר. התבואה הישנה שהייתה נורמלית נגמרת לאט לאט, ויש רק תבואה המשגעת הזאת. כל מי שאכל אותה משתגע. אז מה עשו? אמרו, טוב, אנחנו נצבור במחסנים ככה, תבואה כמה שיותר הישנה. כמה שיש, אולי אנחנו נגיע לסוף הסיפור הזה. ואם לא, הם עשו ככה, והם רואים שלא, זה לא נגמר, השגעון לא נגמר בעולם. ואז אמרו, מה נעשה שאנחנו עוד מעט, אנחנו או שנמות מרעב, או שנאכל מה שכולם אכלים. אז הם אמרו, אז השני למלך אמר לו, בוא נעשה ככה, נעשה סימן במצח, אני ארשום אצלך מי אתה, ואתה תרשום אצלי מי אני בשבילך, וככה אנחנו כל פעם שנסתכל, אנחנו נזכר לפחות שאנחנו חברים, ושאנחנו מלך והשני למלך, וכן הלאה. ככה עשו, וככה הם לפחות לא השתגעו כמו כולם. עכשיו, מה אני רוצה להגיד? הם כבר מתחילים, כבר הכינו שטח, ו... המון המון אנשים כבר משתמשים בתרופות אנטי-דיכאון, ועוד יותר אנשים לפי התכנית שלהם עוד מעט התחילו להשתמש בזה, כי הם מכינים ממש התקפה טוטלית על תודעה קולקטיבית של בני אדם, של מין האנושי. למה עכשיו לא רוצה להיכנס לזה ולהדביק כל מיני שמות? כן, לא משנה מי. העולם הזה. מי שרצה להישאר שפוי, תאכלו אמניטה. תאכלו אמניטה ותתחילו להכיר פטריות אחרות, פטריות מרפא. כי רק פטריות יגנו עלינו. יגנו עלינו. קיצור, ההגנה שלנו זה פטריות. אמניטה, ריישי, קורדיצפס, רעמת אריה, צ'אגה. תלמדו על הפטריות האלו ותתחילו לאכול אותם כל יום. זה הישועה שלנו נגד התבואה המשגעת שלהם. התבואה זה גם מזון פיזי וגם מזון רוחני. מדובר בכך. ככה אני מבין את רבינו נחמן. אז חברים, תשמרו על עצמכם, והשם ישמור עלינו. שיהיה לנו חג חנוכה שמח, ברכה והצלחה.